מזל טוב, הבן שלי התחתן ביום חמישי שעבר. עכשיו, כאן נהוג אצלנו, במצפה נטופה, הזמנו את משפחת הקלה ואת המשפחה שלנו לשבת שבע ברכות, וכאן נהוג, מעלים את החתן לתורה, ואחרי העלייה לתורה, זורקים עליו סוכריות. ועכשיו, נהיה לי דילמה מאוד מאוד קשה. שלום לכולם, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואם אתם פעם ראשונה פה, ברוכים הבאים. כפי שאתם יכולים להבין, מאחר ואני מכירה בנזקים הגדולים שיש בסוכריות גומי האלה שזורקים בבר מצווה והחתונות ועל החתן וכל הדברים האלה, היה לי קשה מאוד ללכת לחנות ולקנות שקית ענקית של סוכריות גומי, שדרך אגב, באותה שבת היה גם בר מצווה, אז גם שם זרקו סוכריות גומי על שהילדים אספו אותם. ואני אהיה זאת שמוסיפה לנזק הכבד הזה שיש לסוכריות האלה. אל תשכחו שכשזורקים סוכריות גומי היום, והילדים אוספים אותם ואוכלים אותם, זה לא כמו כשעשו את זה לפני 20 שנה, שאז ילדים צרכו הרבה הרבה פחות סוכר, כי המוצרים הקנויים אז הכילו פחות סוכר. זאת אומרת, כמות הסוכר שהילדים אוכלים היום, על זה מתווספת הכמות של הסוכריות גומי האלה, שזה עוד יותר, בגלל זה, כאילו, זה ממש לא אותו דבר מבחינתי, והיה לי קשה מאוד לחשוב מה אני עושה. כי מצד שני, אני לא רוצה להיות זאת שלא זורקת סוכריות על פרינציפ, כאילו שלא זורקים כלום ולא חוגגים את המעמד המדהים הזה שהבן שלי התחתן והוא מקבל כבוד, עלייה לתורה, וזה מה שנהוג. אני לא רוצה לשבור מוסכמות. אז ממש שברתי את הראש מה אני עושה, עד שהבנתי מה אני עושה. ידעתי שזה ידרוש ממני קצת מאמץ, קצת זמן, אבל וואלה, הילדים שלנו שווים את זה. אז הכנתי שוקולד ביתי, שהוא מורכב משלושה רכיבים. קקאו, חמאת קקאו וסילן. נכון, זה עם סוכר. לא נגיד שלא זרקתי דברים עם סוכר לילדים, אבל אם אנחנו נשווה את זה לג'אנק הטוקסי של הסוכריות גומי, אז אני חושבת שזה באמת באמת אלטרנטיבה הרבה יותר בריאה. אז זה לא מושלם, לא מציאות מושלמת, אבל אלטרנטיבה יותר בריאה. ואז, מה קרה? טוב, אז אני הכנתי את השוקולדים, עטפתי אותם בנייר נצמד, ושמתי אותם בשקיות אורגנזה יפות, והכנתי איזה 100 של כאלה, כדי שזה יהיה כאילו באמת בשפע. ואז מה קרה? מישהי מהמשפחה של הכלה הביאה סוכריות גומי וזרקה. אבל אתם יודעים מה? בסדר, אני לא באה לשנות סדרי עולם לכולם. אם זאת מהמשפחה של הכלה רוצה להביא סוכריות גומי ולזרוק, שתזרוק, זכותה, זה שלה, זה לא שלי. אבל אני יודעת שמהצד שלי, אני עם עצמי נשארתי נאמנה לדרך שלי, לאמונה שלי שאנחנו צריכים להוריד מכל המוצרים האולטרה מעובדים האלה. כי כן, יש הבדל ענקי בכמה מזיק שוקולד כזה ביתי שאני הכנתי, לעומת הגומיות האלה שמכילים צבעי מאכל וחומרים מתחלבים וכל מיני טעמים וריחות מלאכותיים שממכרים, וגם זה נדבק לשיניים ועושה כאילו חורים נוראיים בשיניים, לעומת שוקולד ביתי שיש בו סילן, זה נכון ובסדר, אבל הרבה יותר טוב. אז זה הסיפור שלי לגבי חתונת הבן שלי ושבת שבע ברכות וזריקת סוכריות, וככה אני פתרתי את הדילמה שלי, מה עושים כשהוא עולה בתורה. אם אתם, יש לכם רעיונות משלכם, שאני יכולה להשתמש בבן הבא בעזרת השם שיתחתן, אז תכתבו פה. או אם אתם רוצים להגיב בכלל, נשמח מאוד. ואל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ שלי או לדף הפייסבוק שלי. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.
שיהיה רק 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 שמחות ובשורות טובות. ביי ביי.